This is Josh Paul here at Moniam בקרוב train תזרח station, השמש, Manhattan. נדע ימים Just יפים arrived מאלה, from הלב נלחם Texas. Look at this בדאגות, lovely place, and I'm on the כולם way to יחזרו הביתה, Pennsylvania. נחכה It's so להם beautiful. למטה, This is New York הלוואי City. נדע בשורות Right טובות. now, waiting for my train. עם הנצח לעולם לא city is so מפחד, אפילו Amazing כשקשה neighborhood, לראות. the way that God is כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שיסלחו על מלחמות. עם ישראל חי, אם לא נשכח תמיד להיות מאוחדים. עם ישראל חי, בעליות בירידות.